שלום לכם, שבוע מצוין. הנה עוד שבוע מתחיל, ושוב הוא מתחיל עם גשם. אז שבוע שעבר היה לנו תכלס אחלה שבוע. לא מעט גשם, רוחות, אובך, כל מה שיכול להיות בחורף. היה גם מה שכבר ככה נראה כמונת מעבר. גם היה שינויים האלה בטמפרטורות, מחם לקר, הלילות כבר לא כל כך קרים, אבל זה נכון רק לשבוע האחרון. ונכון השבוע הזה כרגע, יש לנו יום... פסיק עוד כמה שעות של גשם, זה יקרה בעיקר החל מהלילה, או יותר נכון בשעות הבוקר, יימשך מחר, יירגע מאוד בשעות הערב, שעריות בשלישי בבוקר, אחר כך זה מאחורינו, ועד סוף השבוע רואים התחממות, יש איזושהי הפוגה בגשם, משהו שלא ראינו כבר הרבה זמן. בואו נראה בעצם מה קורה באזור שלנו נכון ללילה. הנה השקע שנמצא פה, אתם רואים אותו, הוא מתקדם אלינו, מחר הוא ככה עולה צפונה והחזית נכנסת ישר לאזור שלנו, בעיקר לצפון אבל. השקע הזה בורח צפונה, הוא לוקח איתו את החזית הזו, והחזית בעצם משפיעה בעיקר על הצפון. אני חושב שירד גם גשם גם במרכז, אבל לא נראה שם פעילות ענפה כמו שזה נראה בצפון, עם סופות רעמים, עם ברד, סכנת הצפות אפילו בצפון. הגשמים יהיו מאוד חזקים, אבל זה יהיה מאוד מאוד קצר. מה שכן יצליח להיכנס למרכז, בהחלט ייתן הרגשה פוסט חורפית כזאת, עם הרבה עננים. אבל בסך הכל לא נראה שיראו הרבה כמויות באזור המרכז, רוב הגשם דווקא בצפון, מה שכן מחר הטמפרטורות יורדות, ולשם שינוי זה לא יהיה מלווה ברוח ערה כמו שזה קרה גם בסוף השבוע, ובכלל בשלוש או ארבע המערכות האחרונות, כמו שזה נראה כרגע, רק בבוקר אולי קצת רוח מתונה, אבל לא מעבר לזה. הנה הטמפרטורות שבמגמת ירידה מחר, הגשם מתחיל הלילה, גשם קל בעיקר בחוף, ורק מחר במהלך שעות הבוקר, תיכנס החזית ואז הגשם יהיה חזק יותר עם כל התופעות הנלוות, אבל גם קצר, 8 בצפת מחר, סופות רעמים, גשם, ברד, 12 בקצרין, 17 בדבריה, 18 בתל אביב, גם תל אביב יכולה לראות גשם, אולי אפילו סופת רעמים, אם זה יקרה, זה יקרה בעיקר בשעות הצהריים ככה בגב של החזית, וזה יעבור וזה ייגמר. מה קרה לנו פה? 13 בירושלים, 20 ברחובות, 15 במצפה רמון, שם כמובן שהגשם לא יגיע, בספק אם יהיו עננים. ו-25 מחר מעלות באילת, אוטוטו הולכים שם על הים, והנה התשקיף שלנו שסוף סוף רואים איזושהי הפוגה בגשם, לא שאנחנו מייחלים לה כל כך, אבל זה לא קרה כבר הרבה זמן. שלישי בבוקר, עוד טיפה שעריות ממש, קצת טפטופים, בעיקר בצפון ובחוף, אבל זה נגמר מהר מאוד, הטמפרטורה תעלה קצת, סך הכל נראה יום נחמד, רביעי, חמישי, שישי, עלייה הדרגתית בטמפרטורות, לא משהו גרנדיוזי, אבל חם. שישי נראה כרגע כמו היום החם ביותר בשבוע הקרוב בכל אופן. לא שרב, אבל טמפרטורות מעט גבוהות מרגיל לעונה, אולי אפילו קצת יבש, אולי רוחות מזרחיות, אבל זאת מוקדם לדבר על זה, זה עוד הרבה זמן, זה לקראת סוף השבוע. אנחנו כמובן נחזור ונעדכן גם ביום שלישי בשעה 8 בערב. קודם כל אני רוצה להתנצל על התקלות שהיו לנו, גם תקלות באתר, וגם אני עצמי לא הרגשתי כל כך טוב, אז אני מתנצל למי שפגש את תחזית מיום שלישי ולא מעודכנת. אנחנו פה אבל בשבילכם, אתר התחזית, ערוץ מזג האוויר שלכם ברשת, תחזית.co.il, אל תשכחו, יום שלישי, שעה 8 אנחנו נחזור, נסכם את היום וחצי האלה של הגשם ונראה כמה זה תרם לכינרת שעלתה ב4.5 סנטימטרים בסוף השבוע, נקווה שהיא תעלה בעוד. נאחל לכם רק שבוע נהדר, סעו בזהירות, בהצלחה למי שלא יהיה היום בין מכבי חיפה להפועל תל אביב שלכם, אחלה ערב, לילה טוב, להתראות.